יעקב אבינו לוקח מאבני המקום ויעשה מרעשותיו. ואחר כך מה כתוב? ויקח את האבן. אתם מכירים את הסיפור עם הרבי מגור? לא מכירים? כן. תראה, יופי. הקיצר, יש הרב בועז שלום, אומר שאלה. למה כתוב מאבני המקום? מה, חשבנו, יש לנו הווה אמינא שיעקב בא עם מזוודה של אבנים? בטח מאבני המקום. הולך לישון, לוקח מאבני המקום. מה הסיפור? לא צריך להגיד מאבני המקום. ויקח אבנים. יש לו רעשותיו. למה צריך להדגיש מאבני המקום? חוץ מזה, באמת, כדי שיגין עליו מפני חיות רעות, נכון? יעני, אם היה נמר, הוא לא יעבור את האבן. הוא אבן, הוא לא עובר את האבן. אם יהיה כמו שאומרים שועל או אריה, הוא רואה אבן, עוצר. הוא קורא את השבט. והוא מביא תשובה. אתם שמעתם על הרב משה פרדו. הרב משה פרדו הוא הקים את אור החיים, סמינר אור החיים. הוא היה מלקט בנות מכל עדות המזרח, משפחות קשי יום, היה אוסף אותם, מגדל אותם לתורה ומצוות, מחתן אותם. במוסד שלו היה מעל 1,000 בנות, 1,500 אפילו. יום אחד הוא נוסע לחוץ לארץ, היה מתואם עם כל מיני גבירים שהוא צריך להתרים אותם. טוב, הוא מגיע למקום, ומה קורה? פתאום הוא מקבל וירוס, שוכב במיטה, לא יכול לזוז. הפגישות מחכות, אין מה לעשות, נתנים פגישות, לא יכול לזוז. זה שמארח אותו הביא לו רופא. טוב, הרופא בודק אותו פה, בודק אותו שם, הוא עליו טלית, אומר לו אתה יהודי וזה וזה, גם אני יהודי. אמר לו, אתה יהודי? אתה מניח תפילין? אמר לו, איפה יש לי תפילין? איפה יש לי תפילין? אמר לו, רב משה, תשמע, אני אתן לכם תפילין מתנה מודרות. אתה מבטיח לי להניח? אמר לו, כן. הביא לו תפילין מודרות מתנה. מדברים שם, מה אתה מתעסק? אמר לו, תשמע, לי יש לי סמינר של 1,000 בנות שגודלות, יש לימודים, יש זה, עד החתונה. אמר לו, לי יש סמינר של 1,000 בנות שיושבות ולומדות וגודלות לתורה וליראת שמיים עד החתונה. אני מזמין אותך כשתעשה טיול בארץ ישראל, קח את הכרטיס ביקור שלי, אני מזמין אותך תבוא. תספרדו לשלום. אחרי יום, יומיים, 3, נהיה בריא. אבל כל הפגישות התבטלו, כבר לא יכול לקיים פגישות. אז רבי שאמר, תשמע, תראה, סתם באתי, סתם חזרתי. הוצאתי נסיעות הלוך, הוצאתי נסיעות חזור, עוד שילמתי לו על התפילין שלו, ולא הרווחנו למוסד כלום. ככה חשב בלב שלו. טוב, הוא חזר לארץ ישראל בהרגשה כזאת. עברו כמה חודשים, והנה בא אליו למשרד הרופא הזה. שלום שלום, קיבל אותו מאור פנים, הראה לו את הבניין הזה, הראה לו את הבניין הזה, הראה לו את החדר האוכל, את האולמות, את הקליניקה, את כל המקום שם, זה מקום גדול. ההוא התפעל נורא. אמר, חשבתי שאתה מגזים. אולי יש לך 100-200 בנות, אמרת 1,000 בנות. אז אמרתי, בסדר. אבל אני רואה שיש לך יותר מ1,000 בנות פה. אני עוד ירדת למטה, במקום לעלות למעלה. אני רוצה להגיד לך שאני רופא שנים, אני רופא בכיר שנים. שנים עבדתי ברפואה. והמשכורת של רופא זה לא 1.90 שקל, אתה יודע. ואין לי משפחה, אין לי ילדים, אין לי אישה, אין לי כלום. מה אני אעשה בכסף שלי? אני רוצה להביא את כל נכסיי לבנות האלה. לכן תביא עורך דין, אני חותם לך על מסמך שכותב צוואה שכל נכסיי עוברים. מה מתברר? שהבן אדם הרופא הזה יושב על מיליונים רבים. זה לא נכס של בן אדם פשוט, יש לו בית ועוד איזה משהו כזה. מיליונים רבים הבן אדם יושב. הכל עבר בחד אמחתא וסמינר אור החיים. אמר רבי משה, תראה, אתה לא יודע את החשבון של הקדוש ברוך הוא. הוא שולח אותי לאמריקה,
עושה אותי שם חולה. אומר לי, אל תיפגש עם אף אחד, אני נותן לך להיפגש רק עם מישהו אחד. והמישהו הזה הוא העיקר שבעיקרים. אבל זה תהליך, הוא יבוא לבדוק אותך, ואתם תקשרו, ואתם תזה, ואתם תהיו חברים, ואז הוא יבדוק אותך, ואז עד מה יקרה? כל המיליונים עוברים בביט, והדמחת אליך. כוונה, אתה לא יודע את החשבונות של הקדוש ברוך הוא. אי אפשר לדעת. עכשיו, מה קורה? שימו לב, איך זה קשור לפרשה? יעקב אבינו ישב 14 שנה בבית מדרשים על העבר. מתמיד כזה לא מצאנו. אין מתמיד כזה, נכון? היום יש בחור מתמיד, ששעה הוא שווה אלפים. היום הכל מתומחר. יש לך בחור מתמיד, אתה משלם $200,000, אתה מביא חתונה, אתה מביא זה, אתה מביא אם הוא בחור עילית, זה מחיר אחר. ויעקב אבינו מגיע ללבן. יעקב אבינו מגיע ללבן, הוא עוד צריך לשלם. לא שחוטפים אותו, לא חוטפים אותו ולא דיבורים. בחור מתמיד, יש לו 20 הצעות מכה בחדר מחתה. אבל פה... אבל מה קורה? בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. הוא עוד צריך לשלם. אחרי שהוא משלם, עובדים עליו ונותנים לו מישהי אחרת. אחרי שעובדים עליו ונותנים לו מישהי אחרת, הוא אומר, תעבוד עוד 7 שנים. מה זה עבוד 10 שנים? תראה את הצאן. אתם יודעים מי נותנים לראות את הצאן? אחד שהוא איקיו נמוך. אין לו מה לעשות, לא מסתדר בשום עבודה. אדם הוא באמת תושיע השם, זה ביחד, זה מסתדר. אבל לוקחים את העילוי שבעילוי, נכון? מה עושים איתו? אומרים, תראה צאן. יעקב מה עושה? רואה צאן. הייתי ביום, אכלני חורב וקרח בלילה ותדע שנתי מעיניי. לא פשוט. הכוונה היא כזאת, יעקב מלמד אותנו דרך חיים. איפה שאלוקים מכוון אותך, שמה תהיה. אל תנסה להתנגד. תהיה במקום שאלוקים מכוון אותך. עד עכשיו הייתי מתמיד, הייתי בישיבה, למדתי, הרבצתי שטייגן, הכל בסדר, ועכשיו אלוקים מוזיז לי את הנישה. ואיפה שם אותי? רואה צאן, גרמה לברע המקטע. אבל שם אני, הכל בסדר. הכוונה, יעקב אבינו הולך בדרך, באמצע היום שוקעת החמה. אז מה מבין יעקב אבינו? שפה אני צריך לישון. אם אלוקים תזמן לי את המקום הזה, אני צריך להיות תזמן במקום הזה. ומה עושים? אין לי מזרון, אין לי עמינח, אין לי זה, נתקעתי פה באמצע הדרך, מה עושים? אז צריך כמו שהם לקחת אבנים ולעשות, אני שם אבנים, הכל בסדר. הפירוש הפסוק, אומר רבו שלום, הכוונה היא כזאת, ויקח מאבני המקום, איפה שאני נמצא זה בסדר. לא העניין אבני המקום, תהיה במקום שהאלוקים מתזמן אותך. אל תנסה להתנגד. מעניין מאוד שכל הגלגולים הללו, מה קורה? כל הגלגולים הללו, מי נקרא עמוד התורה? יעקב אבינו. לקחו אותו, הוציאו אותו מהישיבה, שמו אותו רועה צאן, והוא נשאר עמוד התורה. עמוד התורה זה איפה שאלוקים מכוון אותך, שם תהיה. יש לפעמים, היה פה בחור, למד פה, אמר לי, תשמע, הייתי בישיבה קטנה, מה זה מוצלח? עברתי לישיבה גדולה, אבל שום ישיבה גדולה לא קיבלה אותי. רק ישיבה שלא רציתי אותה, הם קיבלו אותי. אבל כל הישיבות שרציתי אותם לא קיבלו אותי. מה זה הייתי בבאסה? באסה רצינית. כל בין הזמנים לא היה לי בין הזמנים. א' באלול, הלכתי לישיבה עם מזוודות, אבל עם לב, מה זה למטה? נכנסתי לבית מדרש, איזה בית מדרש, איזה רמים, איזה בחורים, איזה, אבל מה לעשות, זה אלוקים גזרה להיות פה, יהיה לי פה. אבל הוא אחר כך אמר לי, אחרי שהתחתנתי, הבנתי שזו הישיבה שהכי הצלחתי בה. מבינים? אדם מנסה להתנגד למקום שאלוקים, מה? מכוון אותו. מכוון אותך פה, תהיה פה, אל תנסה להתנגד. זה, כמו שאומרים, א' ב' באמונה. ויקח מאבני המקום. תהיה במקום שאלוקים מתכנן אותך. יש צדיקים כאלה שהם ממש עובדים את השם ברמה איפה שאלוקים מכוון אותי. נגיד, הוא צריך ללכת
יגידו צריך ללכת לעירייה. אז הוא יוצא החוצה, מחכה לאוטובוס 3 דקות. בא אוטובוס 3 דקות, מה? עליתי. לא בא, חזרתי בחזרה. סימן שאלוקים אומר לו עכשיו. אם הוא צריך ללכת לאיזה מקום, עושה השתדלות קטנה, סימן, אם השגתי נגיד טרמפ או משהו כזה, וואלה. אבל מה? יש עיכובים, יש זה, אז מה? הוא לא הולך. למה? זה לא הזמן. הכוונה, אתה אשליך על השם מאהובך. הכוונה, תן לאלוקים לנבט אותך. תן לאלוקים למלט לך את הדרך. אבל תהיה, כמו שאומרים, מקושר. תהיה עם האצבעות על הדופק. לראות איפה האלוקים מכוון אותך. לפעמים אנחנו מתאמצים. לא הולך, יותר מתאמצים. לא הולך, יותר מתאמצים. מה שלא הולך בכוח, הולך ביותר כוח. אבל זה כישלון. זה הכישלון. הכוונה תהיה באבני המקום. שימו לב, הרב שך מספר שהוא היה עילוי בישיבה שהוא למד בתור בחור. וכל החבר'ה שלו, העילויים, זה קיבל דירה, זה קיבל חנות, זה קיבל דירה וחצי, זה קיבל דירה ופלוס חנות ושכירות, כולם קיבלו. אבל הרב שך עצמו התחתן עם זה בחורה ענייה מרודה, ולא הביאו לו כלום. וכל החברים אמרו לי, ככה הוא אומר הרב שך, כל החברים אמרו לי, מה, תגיד לי, אתה מג'נון? איפה אתה נמצא? מה, אתה עילוי? לא יכול לבקש? אין להם. מה זה אין להם? אין להם. כותל, תיקח סידוך אחר. אבל הרב שך זרם עם זה. אמר הרב שך, בלב תמיד היה לי, למה הקדוש ברוך הוא נתן להם ולי לא נתן? אבל אחרי שעברת שואה, הבנתי. מה הבנתי? כשהיה קצת בלגן במדינה, תפסתי את אשתי ואת הילדים שלי, ועליתי לאונייה ונסעתי לארץ ישראל. ברחתי. אבל החברים שלי לא יכלו לברוח. למה לא יכלו לברוח? זה היה לו דירה, זה היה לו חנות, זה היה לו נכסים, זה היה לו נדנ"ן, זה נאידה ונאידה, כל אחד היה מסודר. נו, אז מה, היה קשה להם לצאת. אמרו עוד מעט, עד שבסוף מתו. הכוונה, אלוקים מכוון אותך לדרך. איפה שאלוקים מכוון אותך, שמה תהיה. זה ההצלחה שלך. יש רב חיים קרויזר, אני חושב קוראים לו. רב חיים קרויזר, הרב עובדיה אומר, אני מכיר הרבה אנשים שיודעים את הש"ס, אבל לדעת מילה במילה את הש"ס, רק הוא יודע. הוא היה רב בחוץ לארץ. ככה הרב עובדיה אומר עליו. והוא מספר על עצמו שהוא למד בישיבה, נתנו לו לאכול ימים. מה זה ימים? תאכל אצל משפחה פלונית. לא מביאים עוגיות כמו פה, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. כדי שתאכל משהו, איזו עוגיה, מה הייתי צריך ללכת 4 קילומטר רגלית ולחזור 4 קילומטר. טוב. והייתי ישן על קרשים. אבל אחרי 7 שנים שדרגו אותי. מה שדרגו אותי? נתנו לי לאכול ויד קרוב לישיבה. ומה? ונתנו לי גם מיטה בעזרת נשים. המזרון. קיבל שליטה. ויום אחד, התחיל זמן אלול, יום אחד בא בחור, לא עיוור, כבד ראייה. פונה אליי, ואומר לי, איפה אני ישן? חשבתי בלב שלי, למה הוא פונה אליי? אני נותן לו את המיטה שלי. הביא לו את המיטה שלי, והלך רחוק. איפה אני אוכל? הבאתי לו את המקום שאני אוכל, והלכתי למקום רחוק. ככה למדנו בישיבה. יום אחד באו הגרמנים. השתלטו על כל הישיבה, מכל הכיוונים, ועלו לעזרת נשים, ראו אותו, במקום ירו בו. לקחו אותו, הרימו אותו, זרקו אותו מהחלון החוצה.
אנחנו היינו בבית המדרש, מה זה, היינו מתפללים היום כיפור, זה נעילה היה. כולם אומרים וידוי, כולם בוכים, כולם צועקים, פתאום הנאצי הזה צועק, חיים קרויזר, תעלה למעלה. הייתי ככה, עולה למעלה. אז הוא אמר לי, אתה חיים קרויזר? אמרתי לו, כן. אמר לי, יש לך אבא? אמרתי לו, כן. יש לך אמא? אמרתי לו, כן. אמר לי, טוב, גם לי יש אבא ואמא. כמו שאני לא רוצה שאבא שלי ואמא שלי יגידו שאני מת, גם אני לא רוצה להרוג אותך. תעלה מהחלון פה, קפוץ למטה על המתים שנמצאים, תעשה את עצמך מת, ניצלת. זה מה שעשיתי. אבל מה? שימו לב, יש פה קודם כל מידת הוויתור, שבן אדם ויתר. אבל מה הנקודה? אלוקים כיוון אותו בדרך, תן לו את המיטה שלך. תן לו את המיטה שלך. זרמתי, הבאתי לו את המיטה. מה קרה? החיים שלי ניצלו. כי אם הייתי עולה למעלה, מה היה קורה? שוני רבי. החיים שלי ניצלו בגלל מה? בגלל שלקחתי מאבני המקום. במקום הזה אני נמצא, זה מה שיש. לא מנסה משהו אחר. זה כמו שאומרים, האמונה בבורא. האמונה בבורא, איפה שאלוקים מכוון אותך, זה מה שיהיה. תקרא להם שמה. תקרא להם. אם אדם עובד על הנקודה הזאת, אמונה חזקה, הוא לא צריך להתאמץ בשום דבר בחיים. זה גם הגמרא ביומא אומרת ככה, במקומך יושיבוך ומשלך ייתנו לך. אתה לא צריך להתאמץ. אתה לא צריך להתאמץ. מה ששלך זה מגיע לך.